בוקר טוב, אנחנו עכשיו באות זין, זה האות המסכמת, המסיימת, החותמת. אגב, אני רוצה להגיד משהו. יש ידוע במיימר המוסגר, שידוע הרי שיש את העניין של עומק, אורך ורוחב. כן, באבונה יש את העניין של עומק, שאתה נכנס לתוכי העניין, יורד לשורשיו. רוחב, כן, ברנת זה מוסבר. רוחב זה אתה משווה את זה עם דברים אחרים. אין ספק שרוחב תורב לעומק גם כן, כן? אבל זו נקודה אחרת שנדבר. אחרי זה יש אורך, מה זה אורך? אורך, אז אומר הרב רשב שם, שזה להוריד את העניין הזה למטה מטה. להוריד אותו. אז יש, מהרב אומר ככה, מה זה תפילה באריכס? תפילה באריכס זה שזו תפילה כזאת שיורדת למטה מטה, שאתה מתפלל בצורה כזאת, שהתפילה מורידה את הדברים לפסים מעשיים. זאת אומרת, זה לא הגדרה בזמן, הגדרת אורך זמן התפילה, אלא זה הגדרה במהותה של תפילה, אם אתה מוריד אותה עד למטה מטה. אין ספק שזה דורש איזה סוג של עריכות. אין, זה דורש סוג של עריכות בזמנים, אבל הנקודה היא, למה אני נזכר בזה? כי אני אמרתי שאנחנו מתחילים, עכשיו אנחנו מגיעים למאמר המסכם והמיישם. זאת אומרת שבעצם אנחנו צריכים ללמוד את המיימר הזה לאורך גם כן, כן? להביא אותו למייסה. כן, זה ככה, זה, יש ביטוי, הוא נשכב לאורך ולרוחב, כן? נשכב לאורך ולרוחב. ואגב זה, אני אומר, טוב, לא, זה אחרי פעם אחרת. את האגבים האלה שאומרים לי, מפרקים אותם, כן. כן, בגבר לגבר. ומה לפני הראשון? לפני הראשון, ויעזר ויוגים. או כפי שרב מוישה ובר אמר, מה זה איגר ביצר אורם, אין נשוי, מה זה חסן הגעת? מה זה איגר ביצר אורם, אין נשוי, מה, ובחורים אין להם טיפה ליצר אורם. אלא מה, זה מדבר מנוסעים, מעם ישראל שנקראים מנוסעים. אבל האב האמיני של תירה זה גם תירה. יש יצר אור מן הנשואים. טוב, הוא ממשיך, הכתוב, היברכהו השם, דיברנו בהתחלה, כן, בתחילת, באות הראשונה, שיש את מה שהוא מצא, שמה שערים, ויברכהו השם, וכפי שהספורנו מסביר, שיברכהו השם זה נשוא עבודות, שיברכהו השם זה עושה, זה גם ברכה בתבואה, שמה? שהוא מכר את זה, שהוא מכר את זה ביוקר. ויובן, וימצא מאה שערים, ויובן, הלו, טוב, וימצא ויברכהו, שהוא למעלה יותר גם מוימצא מאה שערים. ויובן זה באגדים, איך זה באמת בגשמיס? מה העניין של ויברכהו? מאה שערים זה ברכה עצומה. ויברכהו השם, מה זה שהוא מכר את זה ביוקר? הדרך להבין מה ההבדל בין יצרן לסוחר. יצרן, אז אתה מייצר, נו, אז כמה שאתה יכול אתה מייצר? כמה שאתה יכול אתה מייצר? אבל סוחר? מה? עוד סיבוב. הוא יכול למכור לך את הירח. הוא יכול למכור, סוחר יכול למכור לך, אם היה עוד ירח אחד, אז הייתי בוחר לך. הוא בוחר את זה בתור אופציה. אז אין לזה שום גבול. זה רק במזומן. רק במזומן. זה, את השני, רק במזומן. זה סיפור אמיתי שהיה. למי לך? הוא יכול למות על הירח? לא, בסדר, אתה מדבר על הירח הזה, אני מדבר על הירח, אם היה. אם היה ירח, זה סוחר יכול הכל לעשות. ולא הברכה השנייה, זה ברכת מסחר. אולי משם נהיה לנו את כל העניין של יהודים, יש חוש מסחרי. שסוחר זה הבירור הכי קנייני, זה עיקר הבירור, כי הוא נכנס, מתלבש בתוך העניינים ממש, והוא לא נתפס פה. כן, באמת הוא לא נתפס. הנה! נסעת ונתת באמונה. נסעת, נתת, תתעסק, אבל לא לתפס. ואפילו בגלל זה, כמו שאמרת לך, אני יכול למכור לך דבר שלי, אויב אלי נברו.
אז מה זה לא, אני התלכלכתי בו, מה פתאום? יש שם אדמה אדומה, תיזהר, זה מלכלך לך את הנעליים. טוב. כן, ויובן זה בהקדים, דעית במדרש, אין הקדוש ברוך הוא מעלה את האדם לשררה עד שבודק ובוחן אותו. מה אתה צוחק? אתה רואה את כל אלה, אתה מראה לעברות הבדיקה? כן, זה אחרי הבדיקה של הקדוש ברוך הוא. לא, הקדוש ברוך הוא בודק יכולות. יכולת נזק אולי, אני לא יודע מה זה. כן, פוטנציאלים. יש ידור ורבים שהם נותנים טיטולים שלהם, זה על יכולת. כן. זה לא סתם... כן, זהו, כן, יאל ווסק וחוסי, דישר אליקים, נכבוד ונאילה. איך הראשון, ואז צריך נתמי טיטולים. זה, הוא אומר, אז הוא יכול להיות. ביכוילס, הרב הצדיק, למדן. נחמד ונאים או נחמד ונאלה? יש, תלוי כל אחד עם הנונון שלו. נושא ונותן. כן, אתה מוצא באברהם אבינו, ניסה הוא הקדוש ברוך הוא 10 ניסיונות, ועמד בהם, ואחר כך ברכו, שנאמר, והשם ברך את אברהם בכל, שזה גם בפרשה שלנו. כן, יצחק, ניסה הוא בימי אבי מלך, ועמד בניסיונו, ואחר כך ברכו, שנאמר, וישראל יצחק, בארץ ההיא, ויברכהו השם. מה הוא ניסה הוא בימי אבי מלך? זה שהוא אמר לו, אל תרד מצרימה. מה הברכה? שהוא אמר, אל תרד מצרים, גור בארץ הזאת. זה אני... זה אני... מי, מצרים רצה רד למצרים? ודאי, בתחילת הפרשה, אה? היה רעב? היה, והירב בארץ. אחר הרעב הראשון שהיה ממה... הוא ירש מאבא שלו מלא... למה שהוא ירד? אבל למה לרוק... למה לרוקן את המחסנים? זה לא... אתה מבין? מה זאת אומרת? אנחנו עובדים בכלל על, על עוד מחסן. עובר עצמך צדק. בעניין, השם ברך את אברהם בכל, דקול, ופנימיות, ובפנימיות הכתר. שבבחינה זו אין התעוררותה דלתתה מגעת לשם. בואו, בואו לא נשכח, אנחנו כל המאמר שלנו הולך פה על קולים. לכור השם הגדול והגבורו, כי כחול בשמיים ובארץ, הוא לא דיבר לך שם, והמתנשא לכול לראש, את זה הוא לא הזכיר עוד. אבל יש שם בעצם שלושה קולים בפסוק, כף למדים. לך, כחול בשמיים, לך, השם הממלכה, והמתנשא לכול לראש, מעניין, יכול להיות זה אותו סדר ממש, זה כל לך, כל לך. אני לא יודע, אבל פה אומר, והשם ברך את אברהם בכל, והצמח צדק אומר, כן, ידוע לנו, הייתי יודע, משהו מעניין, יש זהו, יש בגמרא, אני אומר, זה מופיע פעם, כמה פעמים, לא אומרים פעמיים, בסוף זה יש, מופיע שש פעמים, מופיע כמה פעמים העניין הזה של, והשם ברך את אברהם בכל, כמה זה, אז יש במקום אחד, כתוב שרמייר אומר, מלמד, מה זה, ואברהם, מה השם ברך את אברהם בכל, מלמד שלא היה לו בת. ככה? ככה. והשם ברך את אברהם בכל, מה הוא בריך אותו? עבדים שכות שלא היה לו בת. אתה אומר, אומרים, בת בבית, אור בבית. אתה יושב כל הזמן מחכה מתי תחזור. כן. אז... לא, אבל זה ברכה, כי אז כל הכסף נשאר אצלו, לא צריך לתת את זה בגדוליה. השם משפחה שלו, אברהם אבינו, השם משפחה שלו זה טרחוביץ'. יצחק זה אברהמוביץ', אבל... רבי יהודה אומר, מלמד שהייתה לו בת. אחרים אומרים, בת הייתה לו, הוא שמע בכל, ומישהו אומר שהיה לו הצטגנינות, שכולם היו באים להתייעץ איתו, ויכולים לומר שאבן הייתה לו, אבן הייתה לו שתלויה על צווארו, וכולם היו באים ומתרפים ממנו, זה היה בכל, כן? במקום אחר כתוב, כן, זה במקום אחד, במקום אחר כתוב, שרמייר אומר שלא היה לו בת,
רב יהודה אומר, בת הייתה לו בכל שמה, ואני לא זוכר אם מופיע או לא מעניין, כאילו, זה עוד עניין, זה עוד עניין, יש, וזה מחלוקת במציאות, אז היה לו בת או לא היה לו בת. כן, אז איך קוראים לו, היה אומר עכשיו, שבכלל יש פה איזו שאלה, כי הם אומרים שהוא קבר אותה, שבקבורת שרה הוא קבר גם את בכל. אז אם כן, ואחרי שהיא נקברה, אז כתוב, השם ברך את אברהם בכל. כן? בפרשה קודם, אחרי שהיא נקברה, אז כתוב, השם ברך את אברהם בכל. זה השתי הדעות. זה בכלל השאלה, מאיפה היא? רמי, אתה מבין? זה... הייתה לו בת בקבר, זה נקרא, הייתה לו או לא הייתה. הייתה לו, לא הייתה לו, זה בת או לא בת, זה... אני חשבתי אחרת, אני חשבתי שרב מאיר הרי, רב מאיר היה לו את הסיפור עם ברוריה. אז הוא אמר, בת, בת בבית, אור בבית. זהו, לא היה לו בת. ורב יהודה אומר, היה לו בת, אבל הייתה... לא היה לו בת. זה בת הרחיס בעבר. זה... נו, אז אם כך, אז באמת עולה שלה, הגמרא שואלת, למה הוא לא חיתן את הבת שלו עם תצחוק עם הבת? כן, תצחוק עם הבת. ועל זה יש את התשובה של מסנגד, שאומר שהוא רצה לבת, הוא רצה לבסבונים, לא דעה במדרש. הוא לא רצה לחתן אותו עם דעה במדרש. כן, הוא רצה מי שתוליד אחרי זה. זה דעה במדרש, יכולה לא לדעות שתי דעות במדרש, לא יותר מזה. כן, זה דעה של מסנגדיש. אבל לפי זה, למה הוא לא חיתן אותה? מה? הוא לא רצה לו כזה דבר. הוא לא רצה לו אחת כזאת, כמו בכל. אחת כזאת שאפילו רב מאיר מודה לו שלא היה לו בת. זה הברכה שלו שהיה לו בת. מה פתאום לחתן את יצחק? הוא רצה עם מישהי... טוב, אבל בסופו של דבר הרי הוא קבר אותה לפני זה. אני אדבר עם חברים. בואו נמשיך, קדימה. על כל פנים, הצמח צדק. אפשר למצוא מקום הקבר שלה. סתם במערת המכפלה. שם באזור, באזור. אה? אמרתי נאוריה שבמערת כתוב, וקבור את בתיך, בהתחלה פרשה, שבע פעמים, כנגד השם, והראש של עשיו, כן, הראש של עשיו. אז לא נשאר... לא נשאר שם מקום. רגע, אבל יש שם אברהם, מה עם אדם וחווה? לעתיד. הם תפסו כבר שתיים. שני ניקובים הם תפסו. טוב. אבל הצמח צדק פותח לנו את הווילון ואומר ומבאר הצמח צדק בעניין השם ברך את אברהם בכל דקול הוא פנימיות הכתר פנימיס הכתר עתיק כן שבחינה זו אין התעוררות הדלתת המגעת לשם בעצם פנימיות הכתר זה מקיף הרחוק זה לא רק הנקודה שמקיף הרחוק אתה לא יכול להגיע לשם כי הוא רחוק, אלא שהוא לא, זה לא התקללות של הדברים התחתונים יותר. זאת אומרת, יש לנו באריך, אריך זה סוג של פוטנציאל המצויות הבאות. אז באריך יש את הפוטנציאל לחסד, פוטנציאל לחוכמה, כן? זה הרצון. רצון הוא הפוטנציאל לכוחות. עתיק זה בשביל נעתק, הוא מנותק לגמרי. זאת אומרת שבעצם לא שייך שיגיע לשם, מסורוס לסאטה. התעוררות הדלתת מצד התחתון, הוא לא, אתה לא מדבר את השפה שלו. אם אתה יכול לדבר לפוטנציאל עם המימוש, עם הכוח, אז זו אותה שפה. וזה נקרא בכל, אומר, שהוא, על דרך כמו יש את הטל, טל הדנטיף מהעתיק, כן? הטל שיורד מהעתיק. שטל הוא לא נעצר, הוא לא תלוי בעבודת התחתונים, הוא יורד גשם, זה תלוי בעבודת התחתונים. אז אני כן אומר, ועל פי זה, יש לומר, דגה בנוגע לויברכהו השם, שנאמר ביצחק לאחרי שעמד בניסיונו, שויברכהו השם, היא ברכה והמשכה ממקום שאין התעוררות הדלתתא מגעת לשם. או,
אז אם כן, וזוהי ההוספה דבר יחיו השם, על וימצא מהשערים, וימצא מהשערים, והמשכה של ידי תורות הדלתתא, יש זריעה שם. כן, נכון, שלא לפי איך, אבל לזרוע אתה צריך. השוור שלי אמר לפעם שלמה, אנחנו בהתחלה היינו חקלאים הרי, כן? אבל מה, השוויגר זרעה שם בצל ויצא גזר, אז אנחנו הפסקנו מזה, אתה לא יודע מה יצא לך מהעסק הזה. וימצא מהשערים שהוא על די איסורוס לסת. מהשערים, זה התעוררות הדלתתא. נו מה, הוא הכניס חיטה, יצא חיטה, יצא הרבה יותר, בסדר, אבל זה על הבסיס של זה. כן? זה לא צריך עכשיו גם עץ מנגו, זה מה שהוא שם, זה מה שיצא, ווס לייק מנרה, נמנרוס. אלא שהמשכה היא שלא לפי ערך ההתעוררות הדלתתא, כפי שאמרנו, וימצא. וימצא. ולכן וימצא, וימצא מהשערים שיצחק מצא אותם על התעוררות הדלתתא שלו. אחרי זה אומר, ויברכהו השם. זה מלמעלה, חבם שלך מלמעלה מצד עצמה, ויברכהו השם. וממשיך הכתוב. יופי, זה מאוד טוב, זה פרשה שלנו, זה ממש, אנחנו, זה יצא לנו כזה בלי כוונה. כן. אה? הוא ממשיך הכתוב, אתה אומר זה בלי כוונה. לא, למה? זה לא... רוח הקודש נצנצה בבית מדרשנו. אתה יודע מה? זה נצנצה כזה, כזה, ציפ, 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 ציפ. זה לשון הרייבד, נכון? איך הוא אומר? נצנצה? אה? הרייבד כותב שרוח הקודש נצא בבית מדרשנו. הוא אומר על אחד, הוא חולק על הרמב״ם. הוא ממשיך הכתוב, ויגדל האיש וילך הלוך וגדל וגדול עד יגדל מאוד. שאומר כאן הלשון גדל ג' פעומים, ויגדל וילך הלוך וגדול עד יגדל מאוד. יש לומר שג' הגדולות הם כנגד ג' העניינים ויזרע, וימצא, ויברכהו. ויגדל האיש, היא המשכה שלפי ערך ההתעוררות הדלתתא. ויזרע. כן, הוא עשה. אתה, זה ויגדל. כן, ויגדל. ולא, לא, זה, אפשר לעשות את זה גם בתור פעולה שלי. כן, שמנתי. כן. כן, יש, השמנתי זה שהשמינו אותי, כן, אבל גדלתי, כן, קמתי, הלכתי, ישבתי, אכלתי, גדלתי, כן, ויגדל האיש. אז זה התעוררות הדלתתא, אתה זורע, ויזרע יצחק, ובדרך הטבע אתה מקבל. אחרי זה יש, ויגדל האיש, זה שלוח וגדול. כן, הלוך וגדול, אז הוא אומר, זה הולך כנגד העניין השני של וימצא, כן? מסביר את זה בכוחות הנב, בעולמות, שבכללות הוא המשכת אור הממלא. ואילך הלוך וגדול, היא המשכה שלא לפי ערך ההתעוררות הדלתתא, וימצא. שבכללות הוא המשכת אור הסובב, ולכן נאמר, הלוך וגדול, דעניין ההליכה היא באור הסובב שלמעלה משתלשלות. באור הסובב יש שם צמיחה וגדילה כל הזמן, וגדול מאוד, היא המשכה ממקום שאין התעוררות הדלתתא מגעת לשם, כן? ויברכהו השם, ובכללות הוא המשכת העצמות, ולכן נאמר גדול מאוד, דאמיתית, עניין הבלי גבול, מאוד הוא בעצמות. גדלות מאוד, מה זה גדלות מאוד? בכלל, מאוד אנחנו רואים, כן, כמו בכל מאודיך, אנחנו רואים. לאו דווקא, יותר מזה, כן. תלוי איפה אתה לומד, כן?
אבל זה דבר שלא שייך בכלל לגעת שם, שום דבר לא שייך לגעת שם, אין התעוררות הרלטטה שמגעת שם, אז מה, אז אם כן, ובכל זאת, אתה יכול לעשות את ה... אתה לא עושה, זה לא התעוררות הדלטטה שעושה הכנה אל הדבר. אתה עושה את המוכנות. אתה עושה את המוכנות, ואחרי זה זה מגיע רק מעצמו. יופי, ברוך השם, מי היה מאמין? ודאי, אין ספק שיש מה להוסיף. אני רוצה מחר שנתחיל 10 דקות יותר. אני אבדוק, אני עכשיו בבדיקה. באמת...